ועכשיו על קיר האבדון ציוץ של שמאלנים, איזה כיף. אורי קול, הגזימו שם בשכם החגיגות לאסירים המשוחררים שלהם. אנחנו רואים פה מודעה של עיריית רמלה, שהעם חוגג את שחרורו של אור עזריה מהכלא. איתמר, זה כאילו, זה עיריית רמלה, אתה יודע, זה נותנת לזה חסות, אתה לא יודעת כבר איזה כאילו כסף. בואי נגיד את האמת, א' אורי קול הוא... אני לא יודעת, לא מכיר. מי זה אורי קול? לא חשוב. זה אדם שאוכל מידה של הקרן החדשה, כמובן, בשביל לשבת באינטרנט ולעשות קמפיינים, כי זה הכל תעשייה של כסף. איתמר, אוקיי. לגופה של מסיבה. דברתי. לגופה של מסיבה. המסיבה הזאת לא צריכה להתקיים. עם כל הכבוד לאלאור עזריה, ואני חושב שהוא נרדף פה, ולא היה צריך להיות פה הליך פלילי, והצבא הפך אותו לקרבן. למה לא צריכה להתקיים? אז אני מסביר, ובגלל שהוא בא מהמקום הלא נכון, ובצבע הלא נכון, ובסיטואציה הלא נכונה הוא נשפט. אבל אחרי שכל זה נאמר, אלאור עזריה הפר פקודה, עשה דבר חמור מאוד, היה צריך להישפט עליו, הוא לא סמל לשום דבר, מבצעי לפחות, והוא היה צריך להענש על זה. לי זה עושה טעם רע, ואני חושב שזה גם מאוד מאוד פוגע ב... לא, אני לא חושב שצבא להיות צריך להיות מוסרי, אבל מאוד מאוד פוגע בטיעון שלנו, של כל הקשקושים המקושקשים האלה של בצלם. אלאור עזריה הוא סמל, הוא סמל להגנה על המולדת, הוא סמל לכך שבמדינה שפויה הצבא נורמלי הורג מחבלים, וכשחייל הורג מחבל צריך לתת לו צלש, ולא להגיד, אוי, הוא יפר פקודה, הוא יפר חוק, בטח בטח לא לשלוח אותו לכלא. ואגב, אני רק דבר אחד יש לי בעיה עם העירייה. למה, איפה, למה שורים אותם רק היום? הם היו צריכים ללוות אותו מההתחלה, לתת לו יחס מעודה, ואני מקווה שההורים שלו מקבלים גם הנחה בארנונה. זה חשוב. אני רוצה להגיד שדווקא... אנחנו צריכים לצאת להפסקה. דווקא בגלל הטיעונים שהוא אמר שהוא בא מהמקום לא נכון, בצבע לא נכון, מצב סוציו-אקונומי לא נכון, דווקא המקום שהוא בא ממנו כן צריך לחבק אותו, בלי קשר... אני לא הייתי הולך בסיבה. אסור להגיד.